אז שלום לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה. ההתכנסות שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה כל שני וחמישי כאן בזום. כרקע לשיחתנו היום אני מבקשת לצטט את דבריו של אסי גרבז בפייסבוק. 10 פלסטינים בגדה נרצחו תוך שבוע, 20 סך הכל מתחילת 2026. מתנחל דרס ילדה בת 5 עם ריינג'ר שקיבל מהממשלה והיא במצב קשה. מחבל גבעות עובר ליד תינוק פלסטיני ומכה בו קלות עם מקל בראש. ניסיון רצח מתועד של 4 יהודים בנוכחות מגינה, שברו את הגולגולת לשתי קשישות בנות 70. ביום שישי ניסו לרצוח את אביב טטרסקי, שהיה גם בין הדוברים שלנו בעיניים על עזה באותה הדרך. נער בן 14 נטול אמצעי או יכולת נורה בגבו ו15 חיילים עמדו שעה על גופו המדמם ומנעו טיפול רפואי. ועכשיו חיילים ירו בילדים קטנים מטווח קצר בראש, עות'מן בן 7, מוחמד בן 5 והוריהם בלי אזהרה או נוהל פתיחה באש. הפסקתי לספור כמה כבשים, חמורים, גדיים ועיזים נשחטו ב-2026 או רצצו להם את הגולגולת עם מקל או מוט ברזל. הכל מתועד, ובכל זאת 0 חקירות, אין מעצרים ואין כתבי אישום. גסיסה מהירה של טוהר הנשק ורוח צה"ל ומערכת משפט משותקת, מפוחדת ורמוסה. עד כאן הדברים של אסי. איתנו היום לדבר על כך, על הזוועות אל מול מערכת המשפט, פרופסור עורך דין קנת מן, שבפברואר 2026 נמנה עם החותמים על מודעה שכותרתה הפוגרומים בגדה הם פשע מלחמה. ובה טענו כי בשנים האחרונות וביתר שאת מאז 7 באוקטובר מנהלים פורעים יהודים תיאור אתני פעיל ומחריד של פלסטינים ביהודה ושומרון. קצר הזמן מלהעלות כאן את כל קורות חייו של פרופסור מן, שבין השאר הקים ועמד בראש הסנגוריה הציבורית והיה בין מקימי ארגון גישה, אבל נזכיר כאן רק כי הוא פעיל בשנים האחרונות בהתארגנות שנקראת ליפ, המייצגת פלסטינים בפני בתי המשפט בישראל בכל הקשור להיתרי כניסה, כשעוד אלה היו קיימים, אלימות מתנחלים ועבירות רכוש. כנהוג אצלנו כן תדבר במשך 8 דקות ולאחר מכן נפתח את הדיון לשאלות באמצעות הצ'אט. תודה רבה פרופסור מן שהצטרפת אלינו, אנחנו ממש ממש מודות לך, הבמה שלך. תודה רבה. נתחיל עם מה בעצם הדין במשפט בשטחים המוחזקים הכבושים. הדין הרלוונטי או כמעט לכל דבר בעניין שם זה הדין הישראלי בבתי משפט ישראלים, לא הדין הפלסטיני או בתי משפט פלסטינים שאין להם סמכות לדון בתביעות של פלסטינים נגד ישראלים. אז זה אומר שאנחנו מדברים על הכלים שיש במשפט הישראלי שיכולים תיאורטית לסייע לפלסטינים להתמודד עם האלימות של המתנחלים. אנחנו מדברים כאן על מה התפקיד של המשפט בהתמודדות של פלסטינים עם פורעי החוק, מה שקורא הוליגנים שתוקפים את הפלסטינים. חשוב לציין בזה זה עיקרון וההבנה כאן שהדין הישראלי אכן יוצר כלים משפטיים לאוכלוסייה מותקפת, בין אם זה פלסטינים או ישראלי, כלים משפטיים אחרים להתמודד עם התוצאות כמו נזקים, למשל תביעות עתירות, מה שנקרא עתירות לבית משפט מנהלי או בג"ץ נגד המשטרה ונגד הפרקליטות בשל היעדר מעש והיעדר חקירות, מעצרים, הגשת כתבי אישום וכיוצא בזה. אפשר להשתמש במשפט הישראלי, פלסטינים יכולים תיאורטית להשתמש במשפט ישראלי כדי לנסות להביא רשויות החוק לאכוף את החוק על מתנחלים. זה לא נעשה, זה לא חדש בשבילכם, זה לא נעשה, זה כבר
ברור וחד משמעי שיש בעיה קשה מאוד בנושא של מילוי החובה של הרשויות להגן על הפלסטינים. בגדול אנחנו צריכים להסביר למה כלים משפטיים שקיימים לא מופעלים. אז יש כאן שני בעצם זוויות לנושא הזה. הראשון שכבר הזכרתי זה היעדר פעילות של השלטון, בעיקר באמצעות המשפט הפלילי, ויש אנחנו יכולים לדון בזה הרבה על למה זה קורה. אנחנו יודעים שזה מדובר על אפליה, על מנטליות של מי שתפקידו להפעיל את החוק, ואנחנו יודעים שבמיוחד בשלטון היום, כאשר הממשלה נותנת אור ירוק, לפחות מסמלת או משדרת לרשויות החוק שהם יכולים להימנע מלפעול להגן על פלסטינים. יש כאן בעיה קשה מאוד. אני רוצה לדבר על משהו אחר, וזה מדוע הפלסטינים לא יכולים להפעיל את החוק שקיים לטובתם או לטובת כל אדם, תושב או אזרח או לא אזרח שחי שם. למה זה לא קורה? שהם יכולים לגייס את המשאבים החוקיים שנמצאים עלי ספר, כלומר הם קיימים בחוק, בחקיקה. אנחנו כאן צריכים לשאול מה בעצם קהילה מותקפת יכולה לעשות בעצמה כדי להביא לחוק לעבוד בשבילהם. ברור שאם אנחנו משווים קהילה ישראלית מותקפת על ידי עשרות פורעי חוק שבאים ושורפים בתים ושורפים רכבים וזורקים אבנים גדולות לתוך בתים שיש בהם משפחות וילדים ונגרמים טראומות וכל מה שקורה. אם זה היה קהילה ישראלית יהודית, בוא נגיד, בתוך מדינת ישראל, היו מיד נכנסים עשרות אם לא מאות שוטרים עם נשק, היו מתערבים, אולי היו יורים באנשים באוויר, והיו מגישים הרבה מאוד כתבי אישום, וזה היה. לפלסטינים לא קורה כמעט כלום. אז מי שמסתכל על זה ומנסה להתרשם מה קורה, זה די מדהים שתופעה הזו יכולה לקרות עד כדי כך. אז אני רוצה להצביע על כמה מן הסיבות שפלסטינים מתקשים להפעיל את הכלים המשפטיים העומדים לרשותם. כאילו ראשית, יש עורכי דין הפלסטינים שחיים בקהילה, חיים בערים, בכפרים, שם, שהם יודעים חוק ומשפט, אם כי לא למדו את המשפט הישראלי, הם אינם רשאים לפי החוק הישראלי לפעול בבית משפט ישראלי. כלומר, אני אמרתי שהם לא למדו, אבל אחת הסיבות שלא לומדים, אולי סיבה עיקרית, שישראל לא מאפשרת להם להיבחן, לקבל רישיון ולפעול בבתי משפט או מול רשויות מנהליות שצריך לפעול נגדם כדי להביא להפעלת הדין בשטחים. אז אני מסתכל על זה, מי יכול להביא לפלסטינים
באופן שהם יכולים ליהנות מהכלים המשפטיים, מי יכול להביא את זה להם ולאפשר להם להשתמש בזה, או אפילו אם הם יכולים ללכת למי שיכול לעזור להם ולשלם להם, זה כמובן עורכי דין. אז אין עורכי דין פלסטינים, כלומר הם חיים בחברה שאנשי המקצוע בתחום המשפט לא יכול לייצג אותם מול המערכת המשפטית ששולטת על החיים שלהם. זה היבט של הכיבוש, שלטון של הכיבוש, שאנחנו לא חושבים עליו מספיק, או עושים את זה תחת הזרקור, איך העניין הזה יכול לקרות. אז מה לגבי עורכי דין ישראלים? עורכי דין ישראלים אין להם משרדים שם. פלסטינים אין להם כסף לשלם להם. עורכי דין ישראלים מבחינת המנטליות שלהם מעטים מאוד מוכנים לייצג פלסטינים. עורכי דין ישראלים נמצאים בישראל או לכל היותר בירושלים או אולי כמה במזרח ירושלים, אבל אי אפשר להגיע אליהם. פלסטינים צריכים היתר כניסה כדי לבקר, והם עורכי דין כדי לקבל היתרי כניסה. אז יש שלל של בעיות שיוצרים היעדר יכולת של פלסטינים לקבל את השירות המשפטי שהם צריכים כדי להפעיל את החוק. עכשיו מה לגבי, וכאן צריכים לשאול מה לגבי סיוע משפטי. אז בכל חברה או מדינה שיכולה, הם נותנים סיוע משפטי באמצעות גופים שממומנים על ידי השלטון לאזרחים, סיוע משפטי הן בתחום הפלילי והן בתחום האזרחי. זה מתנחלים מקבלים את הסיוע המשפטי בשטחים, פלסטינים לא מקבלים סיוע משפטי מאף שלטון, לא מהישראלים בהיותם שולטים על האזור, וגם לרשות הפלסטינית סיוע משפטי, אז אין. הדרך היחידה שהם יכולים, או הדרך העיקרית שהם מקבלים ייצוג משפטי, זה באמצעות מספר קטן של עמותות ישראליות שפועלות שם, כמה עמותות נוספות שאינן ישראליות, אבל סך הכל כולם ביחד יכולים לספק מעט מאוד סיוע משפטי מול הבעיות הגדולות הרבות שיש שם והצורך לתת סיוע משפטי לרבים. כן, אנחנו צריכים לעבור לשלב השאלות, אבל אולי אם אתה רוצה להמשיך, אבל אני חושבת שיש פה שאלה שהיא בעצם מין שאלת על כזאת, שבעצם ממשיכה בכיוון שאתה הולך, ושהרבה בעצם שואלים, וזה שואל דוד, האם הבעיה היא באמת היעדר נגישות של פלסטינים לעורכי דין ישראלים ולבתי המשפט, או פשוט שהמשטרה ובתי המשפט אצלנו לא ממלאים את תפקידם? זאת אומרת, הבעיה היא רק הגישה, ומרגע שיש גישה, זאת אומרת, אתה דיברת על זה בתחילת הדברים שלך. טוב, אז אני בהחלט אמרתי שיש בעיה גדולה מאוד, אולי הבעיה העיקרית של היעדר הפעלת אמצעים משפטיים נגד הפלסטינים על ידי הרשויות הישראליות. זה בעיה מספר אחת. מעבר לזה, בכל קהילה היו קמים באמצעות עורכי הדין שלהם ולהגיש תביעות ועתירות נגד המשטרה, נגד הפרקליטות, והיו דנים בהם, וזה לא נעשה כאן אלא במקרה בודד, מקרים בודדים במשך שנים. אז הנושא הזה לא מובא לפתחה של בית המשפט כפי שצריך להביא את זה. את שואלת השאלה נוספת, האם שופטים ישראלים היו פועלים באופן שהיו אכן עוזרים, ויש כאן שאלה בוודאי טובה, גדולה, לא בטוח שהתשובה היא כן, אבל אולי חלק קטן כן היו, או צריך לבחון את זה, אנחנו לא יכולים להיות במצב שבו הנושא הזה לא מובחן, ואם הם לא עוזרים, אז אנחנו צריכים להביא את העניין הזה
לעין הציבור הבינלאומי, מה קורה לשופטים ישראלים בנושאים האלה, אבל אין לנו מספיק דוגמאות. יש לנו דוגמאות שזה מצליח, הרבה דוגמאות שזה לא מצליח, אבל הניסיון הוא מועט בהיעדר יכולת למצוא את שעורכי דין לא פועלים בתחום הזה, חוץ מקומץ קטן של עורכי דין שצריך לברך על עבודתם שהם עושים, עורכי דין ישראלים שפועלים בעוזרי עמותות, עובדים בעמותות, עוזרים לעמותות ובעצמם נותנים מהזמן שלהם, אבל הקבוצה הזו היא קטנה. שואל אירה, בעצם על דרכים לנסות ולעקוף את זה, זאת אומרת, האם היה באמצעות חקיקה או באמצעות איזה שהן יוזמות בחוק או במינהל האזרחי, משהו שבכל זאת לאפשר לעקוף את החסמים האלה ולאפשר לנתינים הכבושים בגדה לתבוע צדק איכשהו כמו אזרחים בבית המשפט, איזשהו מסלול שיעקוף את המינהל האזרחי או גוף פלסטיני שיהיה לו סמכות. היו ניסיונות כאלה בעבר? לעקוף את המשפט הישראלי זה נראה לי אך ורק בדין הבינלאומי, בפורום הבינלאומי של בית משפט לצדק, בית משפט פלילי הבינלאומי, מאוד מאוד קשה, מאוד קשה. זה משהו, זה תיקים עקרוניים, ואנחנו רואים כמה שזה איטי. צריך ובעיניי יש חשיבות גדולה להביא למשפט ישראלי, לאמת עם עין את המשפט הישראלי עם הבעיות האלה בצורה שזה יהיה קשה לשופטים להתעלם מזה. אם יש פה ושם תיק אחד שמתגלגל הרבה זמן, זה לא בחינה מספקת. צריך שיטפון של תיקים שמובאים על עורכי דין, זה כמו בכל חברה אחרת. זה צריך לעשות, ולא צריך להתעלם מזה, ולא צריך לנסות למצוא דרכים עקיפות שספק הן קיימות. אני מדבר על להתקיף את הבעיה קיימת בתוך מערכת המשפט הישראלי, ולא לתת למערכת להתעלם מזה, או להתנער מזה, או להשתחרר מהביקורת שצריך למתוח עליה. בנקודות שאנחנו מדברים עליהן. שואל בהמשך לזה, אז אתה מדבר על הצפה כאילו מלמטה, של פשוט הרבה תיקים שיציפו את המערכת. שואל קובי אולי מכיוון אחר, האם יש אולי טעם שעורכי דין בעלי שם כמוך ואחרים, או כמו אלה שחתמו יחד איתך למכתב, יובילו עתירה כזאת מהסוג שאתה מתאר, שתאתגר את לא בעשייה, אלא תאתגר את זה ברמה העקרונית. כן, אני חושב שבייצוג משפטי אפשר לחלק את זה להרבה תיקים של אינדיבידואלים שיש להם תלונה או תלונה קשה, ויש התיקים המיוחדים שמעלים נושא מאוד עקרוני. אנחנו רגילים לתיקים האלה בבג"ץ, ויש ערך רב לעשות גם זה וגם זה. התשובה הברורה שלי למה ששאלת, כן, יש מקום לאגד קבוצה של עורכי דין, אנשי ציבור, להביא את זה בפני בית משפט. אני נוטה לחשוב שלאורך זמן יהיה יותר אפקט חיובי, השפעה על ידי תיקים רבים בבתי משפט ברמות נמוכות שעולות דרך ערעור לבית משפט עליון, כאשר יש תיקים רבים שיש בזה עוצמה ויש לזה גם יכולת לתפוס את זה מבחינת הביקורת בצורה
אחרת, בצורה יותר מבוססת. תיק אחד שעקרוני גם חשוב, אבל מה שחסר כאן בעיניי זה אותה שיטפון של תיקים מלמטה, שצריך להיות משרד לסיוע משפטי בכל עיר פלסטינית, וכל מקום באזור שם שיכול להציע לכל אדם שניזוק, או לרבים מהם, להגיע לבית משפט. במה זה תלוי? מימון. תלוי במימון. כן, כן, כמו הרבה דברים. אנחנו בעצם זמננו תם, אבל אני אוסיף עוד שאלה אחרונה של אורן. הוא אומר, תודה על הדגמת מצב האפליה העמוקה של הפלסטינים במערכת המשפטית. האם לדעתך מצב של סיפוח הגדה לישראל, אנחנו עכשיו מדברים hypotheticals רגע, יכול לשפר את המצב ולהביא לאחידות במעמד המשפטי של כל תושבי השטחים, כולל מעמד עורכי הדין? סיפוח, אני לא יודע, הייתי מתחיל, זו שאלה מאוד גדולה, מה יקרה כאן בסיפוח. שאלה עם המון השלכות גדול עלינו כעת, אבל אני חושב שהרעיון לאפשר, חקיקה לאפשר לעורכי דין פלסטינים להופיע, זה רעיון גדול, משום מה יגידו? מה יגידו? שהם לא יכולים, אם לומדים משפטים, אם הם רוצים לספח, אז דרך אחת לספח זה לתת זכויות מסוימות אחת, עד שכל הזכויות האלה, או חלק מהם כבר יורים חברה שהיא יותר חלק מהחברה הגדולה כאן. אני הייתי חושב האפשרות שפלסטינים יכולים לייצג. הם כן מייצגים בבתי משפט הצבאיים. זה מקום אחד שיש להם אפשרות לייצג נאשמים פלסטינים בעבירות ביטחון נגד מדינת ישראל, סיבות מעניינות למה רק שם, אבל זה תקדים, ובשביל מישהו מאמין בתקדימים שאפשר ליישם את זה יותר רחב. טוב, אני אסיים, יש פה עוד שאלה, אבל אני פשוט רק אעלה את זה כרעיון, על השאלה אולי יש מקום לפעילות של הקליניקות הרלוונטיות בבתי הספר המשפטיים באוניברסיטאות לעשות עבודה כזאת. אני מניחה שהתשובה שלך היא תגיד לא רוצות לעסק בצד הפלסטינית. כן. סליחה כן, שאני גם את הבעיה הזאת אנחנו מכירים היטב מבית. טוב, אבל זמננו באמת תם, בעצם רק התחלנו ויכולנו להמשיך ולדבר עוד גם על המצב המשפטי בעזה כלפי בתי המשפט בישראל, אבל זה ייאלץ להמתין ליום אחר. אני מאוד מאוד מודה לך, תודה לכם. קנת מן. ביום חמישי נארח את ענת סרגוסטי, שתדבר איתנו על המיליטריזציה של האולפנים והתקשורת בכלל בצל המלחמה עם איראן ובכלל. נתראה בשעה 2 ביום חמישי בלינק הרגיל, עיניים על עזה. שוב תודה ולהתראות. תודה לכם, להתראות. תודה רבה.